הארי פוטר וסצנת הדרקון, בהשתתפות הארי פוטר ובהשתתפות הדרקון. טה-טה-טה-טה, תתכוננו למשהו מפתיע שלא יאומן, שלא נראה עוד בקולנוע. אני הארי פוטר ואני עושה את המשימה הראשונה. המטרה שלי להשיג את ביצת הזהב. כן, כן, ביצת הזהב, לא פחות ולא יותר. הבעיה שיש לי דרקון, איך אני אוכל לעבור אותו? וכל הקהל צופה בי. מה אני אעשה? אני יודע מה אני אעשה, אני אשתמש באץ קסם אציו וזמן את המטאטה שלי. אציו מטאטה. הנה המטאטה שלי. לא, המטאטה שלי נשבר. הנה, בום, אני אתחמק מהדרקון בפעלולים מסוכנים. בום, בום. לא, אנחנו מגיעים רחוק מדי. וואי, איזה הרים. אני אעשה לו פעלול מסוכן. כמעט החבאתי מהאש. בום, אני צולל. הפלתי אותו. השגתי את ביצת הזהב. כל הכבוד. הסוף.